אתה רוצה לעשות ערבית גם? אין לנו זמן, שיר למעלות, שא עיני אל הערים ההם לא עוזרי, עזרי מהם אדוני עושה שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שמרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, אדוני שמרך, אדוני צילך, ילד ימינך, יומם השמש יתקך, ירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צלך ובואיך מעתה ועד עולם. היי דוד, מה אתה עושה לנו?